ברוכים הבאים לקורס מערכות הפעלה, או יותר נכון, לתרגול בקורס מערכות הפעלה. אני נחום דנציג, מרצה במרכז אקדמי לב, ואנחנו הולכים לדבר היום על קריאות מערכת בעיקר, System Calls. זה פרק שני של התרגול. Types of System Calls. מה זה System Call? מה זה קריאת מערכת? המערכת הפעלה אחראית על שליטה בכל התהליכים שרצים במחשב או במערכת. לדוגמה, אם יש שני תהליכים, שניהם רוצים לכתוב למסך, המערכת הפעלה עושה סדר. הוא נותן קודם לראשון לכתוב למסך ואז השני. אז הוא בעצם השוטר בין כל התוכניות, או בעצם זה לא תוכניות, זה תהליכים שרצים במערכת. הוא עושה סדר, הוא השוטר. ולכן, כאשר אני רוצה לכתוב למסך, אני לא יכול לעשות את זה בלעדי המערכת הפעלה. אני לא יכול ישירות לגשת למסך, כי יכול להיות מישהו אחר כותב אליו ואני אשבש את זה. לא רק שזה לא כדאי, המערכת הפעלה מונעת ממני לכתוב למסך. וזה נושא שנקרא Process Control, שליטה על התהליכים. אם אני רוצה, נגיד, אם יש לי תהליך אחד שיצר עוד תהליכים, והוא רוצה לעצור אותם, להרוג אותם, לייצר תהליך חדש. תהליך יכול לייצר תהליך אחר. שוב, מה זה תהליך? תהליך זה, אם אתם מתכנתים, תהליך זה תוכנית בהרצה. זה הגדרה פשוטה, אבל כן, יכול להיות שתוכנית, שאני מריץ תוכנית, הוא מייצר בעצם שני תהליכים. אז יש שני ריצות בו זמנית, שנגרמו על ידי התוכנית שלי. זאת אומרת, התוכנית שלי יכול להיות שיש לי תוכנית שמייצרת 10 תהליכים. אז זה לא בדיוק תוכנית בהרצה, זה פקודות בהרצה. מה קרה פה? איבדתי את המסך. אוקיי. אז לייצר תהליך זה דבר ראשון. להרוג תהליך, להפעיל תוכנית אחרת, זה אקסקיוט. גם כן, יש תהליך שיש לו תכונות, אני רוצה לדעת מתי נוצר, מי האבא שלו, מי בנה אותו, זאת אומרת, מי האבא שלו, מי יצר אותו. מה הנייס שלו, יש מושג של נייס, כאילו מה העדיפות שלו בקבלת זמן של ה-CPU או זיכרון. אני גם יכול להגיד את התהליך לעצור, לחכות לזמן מה, או לחכות לאבנט, זה wait for time, לחכות לאבנט, נגיד הוא מחכה עד שהבן אדם כותב משהו, זה קלט פלט, כאילו קלט. אז זה גם אבנט, או כשקליטה, או עכבר, עושה לחיצה, או מחכה לסיגנל מסוים. גם כן, כל פעם שאני רוצה לבקש זיכרון דינמי, זה בעצם קריאה למערכת הפעלה, כי יכול להיות שאני מבקש זיכרון, אני לא יכול סתם לקחת, יכול להיות תוכנית אחרת משתמש בזיכרון הזה. אז אני לא יכול לעשות את זה עצמי, אני חייב לבקש מהמערכת הפעלה לעשות את זה בשבילי. גם כן, אני יכול לבקש מהמערכת הפעלה לעשות memory dump, זאת אומרת, אני יכול לראות את המצב של כל האוגרים במחשב בזמן מסוים, וזה רק המערכת הפעלה יכול לתת לי. Debugger for determining bug single step execution. כן, אם אני בווינדוס, בוויז'ואל סטודיו לדוגמה, או בתור סביבת התכנות, אני יכול לבקש מהדיבאגר לעבור step step, שורה שורה של הקוד. אז אני צריך בשביל זה לבקש את האופציה הזאת מהמערכת הפעלה. Locks for managing access to shared data between processes.
כן, אם אני רוצה משהו שנקרא mutex, mutual exclusion, אני רוצה לגשת לאיזה דאטה ומישהו אחר לא ייגע בזה בזמן שאני נוגע בזה. זה כל מיני דברים שזה process control, שליטה על תהליכים. וכל זה מתחת הסוגים של קריאות מערכת, זה סוג אחד. כל זה, כל הסוג, האופציות האלו זה סוג אחד שזה process control. מה הסוג השני? File management. גם כן זה אני צריך לבקש ממערכת הפעלה, כי נגיד אני רוצה לעשות create file, לייצר קובץ, או למחוק קובץ. אני צריך לבק... זה צריך להיות ש... שאני מייצר את זה במקום שפנוי. אז אני לא יודע על הקיו, על, על, על כל התוכניות שרצות וכל הקבצים שיש. רק המערכת הפעלה יודעת על זה. אז אני צריך לבקש ממנה את המקום לשים את הקובץ שלי. אז בעצם יצירת קובץ זה חייב להיות על ידי המערכת הפעלה. גם כן למחיקה, אם אני מוחק קובץ שלו שלי, אני צריך... מערכת הפעלה לא ייתן לי. זאת אומרת, אני צריך לעבור דרכו כדי לעשות את זה, כדי שהוא יאשר את זה. גם פתיחה של קובץ, סגירה, אני לא יכול לפתוח קובץ לדוגמה שהוא לא שייך אליי, או שנעול, שמישהו אחר נעל את זה. גם כן, write, read, אני רוצה לכתוב לקובץ, או לקרוא מקובץ, שוב, יכול להיות שאין לי הרשאות, זה מישהו נעל את זה, זה לא שלי, או... יכול להיות שזה לא שלי, אבל יש לי רשות לכתוב. יכול להיות שזה שלי ואני נעלתי את עצמי בחוץ. אז כל זה, אז לכן אני צריך מישהו שיהיה שוטר ש, שיגיד לי מה המצב של, של הקובץ. כי המצב הזה נשאר בין ריצה לריצה. אני רץ תוכנית ואז אני רץ תוכנית אחרת והקובץ נשאר. הקובץ נשאר. אז מי שומר על הקובץ? מי יודע מה המצב שלו? זה מערכת הפעלה. אז כדי לפתוח אותו אני צריך לבקש ממנו לתת לי את התוכן, לתת לי, לפתוח לי. Get and set file attributes. זאת אומרת, יש בכל קובץ, נגיד ב-Unix, כל קובץ יש לו הרשאות. Read, write, ו-execute. האם ניתן לקרוא אותו, או לא ניתן לקרוא אותו? האם ניתן לכתוב אליו, או לא ניתן לכתוב אליו? האם ניתן להריץ אותו? כדי לשנות את השעות האלו, גם כן אני צריך להיות, אני צריך לעשות קריאת מערכת. זאת אומרת, לבקש שירות שרק המערכת הפעלה יכול לתת לי. זה קריאת מערכת. מה עוד? יש סוג, דיברנו על... Process control, זה file management. עכשיו זה device management. זה קשור לחומרה. נגיד, אני רוצה לדבר עם המסך. אני רוצה לכתוב למסך או לקלוט מהמקלדת. אני צריך לבקש ממערכת הפעלה. גם לדעת, לחבר, לא יודע, לדבר עם ה-USB, לדבר עם כל מיני דברים. אני צריך, אני צריך לבקש ממערכת הפעלה. למדפסת, למדפסת זה גם, מדפסת זה גם device. יש עוד סוג של קריאות מערכת שזה לבקש את הזמן של המערכת. כל מחשב יש לו שעון והזמן צריך להיות מקוון, יכול להיות שלא מקוון, אבל אני יכול לבקש אותו, לשנות אותו, set time. get and set process file or device attributes. כן, אני יכול... לבקש או לשנות את התאריך של קובץ או כל מיני אינפורמציה על הקובץ, מתי מישהו נגע בזה, מי הבעל של הקובץ, מי הגרופ של הקובץ, כאילו לאיזה קבוצה הוא שייך. גם כן system data, אני נגיד השני, get system data, set system data. יכול להיות שאני רוצה לדעת כמה זמן, up time, כמה זמן המערכת up הוא למעלה, כמה זמן הוא מאז הנפילה האחרונה, או מאז שסגרו אותו, כמה זמן הוא רץ, המערכת הפעלה. System data, או איזה תהליך לוקח הכי הרבה CPU, זה system data. כל זה, רק המערכת הפעלה יכולה לתת לי. עוד דבר, לכן זה בקשה משירות מהמערכת הפעלה, זה system call. עוד דבר, communications, create, delete, communication connection, send, receive, messages, if message passing model, to host name, process, from client server. כל ה-TCP-IP, כל התקשורת של האינטרנט, זה עובר דרך כרטיס
רשת, ומישהו צריך לנהל את זה. נגיד, יש שני תוכניות שמשתמשים באינטרנט, מישהו צריך לנתב את הנתונים האלו. זה מערכת הפעלה. צריך לדאוג שהביטים שלי, הביטים של תוכנית A מגיע לתוכנית A, והביטים של תוכנית B מגיע לתוכנית B. Shared memory model creating gain access to memory regions. כן, יכול להיות שיש זיכרון משותף בין שני תהליכים, וכדי לבקש רשות להגיע לשם, נגיד, אם התוכנית, אם אני יצרתי את הזיכרון, ואני נותן רשות למישהו, לתהליך אחר, אז התהליך האחר הזה, הוא צריך לבקש מערכת הפעלה, ומערכת הפעלה שומרת מה הרשות של הזיכרון הזה, מי ניתן לגשת אליו. זה communication, כי יש תקשורת בין התהליכים דרך הזיכרון המשותף הזה. Transfer status information, אני חושב זה הכוונה אולי לנתונים שעוברים באינטרנט או ב-TCPIP או בפרוטוקול אחר, כמה עבר, ממתי זה עבר. Attach and detach remote devices. כן, נגיד יש לי תקשורת עם בלוטות, אני רוצה לעשות חיבור עם בלוטות או לחבר. זה רק מערכת הפעלה יכולה לעשות את זה. אז לכן זה שוב פעם שירות של מערכת הפעלה שמספקת, שירות שהמערכת הפעלה מספקת, ולכן אני צריך קריאת מערכת לעשות את זה. זאת אומרת, התוכנית שלי לא יכולה עצמה לעשות את כל הדברים האלה, אלא היא צריכה לבקש שירות. זאת אומרת, מי שבנה את המערכת הפעלה, צריך לספק שירותים האלו, צריך לתת פונקציות או דרך מסוימת לבקש את הדברים האלו, וגם כן היא צריכה לדאוג לנהל את כל הדברים האלו. אז כבר אנחנו לומדים על מה התפקידים של המערכת הפעלה, איזה דברים היא אחראית לעשות. עוד סוג זה protection. Control access to resources, get and set permissions, allow or deny user access. זה דומה, זה כמו שמה כבר דיברתי עליו, שזה הרשאות, get and set permissions, הרשאות של קצים לדוגמה, או להריץ תוכנית, אני רוצה להריץ תוכנית, מי ניתן להריץ את זה, מי לא ניתן, או לוגין, האם כל אחד יכול להיכנס למחשב שלי או לא? אז מי אחראי על זה? המערכת הפעלה. אז אם אני כותב איזשהו לוגין סקרין, אני צריך לבקש, כשאני כותב את זה, אני צריך לבקש במערכת הפעלה לנהל את כל היוזרים. מי הרשימה של שמות משתמש שיכולים להיכנס למחשב שלי? נכון? בדרך כלל אתם מרגילים שיש משתמש אחד, אבל יכול להיות כמה. ואז אם אני נכנס, יכול להיות אני יכול להפעיל תוכניות מסוימות, ואתה נכנס, אתה מפעיל תוכניות אחרות. אז יש כבר ניהול של ההרשאות שמערכת הפעלה צריכה לעשות. אז הנה דוגמה של שימוש בהכי פשוט, הכי מוכר, זה printf. זה פונקציה כדי להדפיס למסך. וprintf is a library call. זאת אומרת, מישהו בנה פונקציה ב-C שקיים בספרייה, שאני יכול לעשות include על הספרייה, ואז יש לי printf, אבל printf הוא לא קריאת מערכת, הוא פונקציה ב-C, which calls write system call, אבל הוא מסתמך על פונקציה קיימת של המערכת הפעלה מספקת שנקרא write. אז write הוא הכי בסיסי בשביל לכתוב, הוא כותב. ו-write כותב גם למסך, גם לקובץ, גם אפילו לסוקט, לאינטרנט. הוא כותב לכל דבר. אז הוא הכי בסיסי. אז הנה תמונה, יש לי תוכנית, include, standard IO, זה איפה שהפרינטף נמצאת. Main, ואז יש לי printf hello world, או במקרה הזה greetings. אז יש לי printf של איזה מחרוזת, אבל הprintf הזה שנמצאת בספרייה, היא צריכה, קודם כל, היא כתובה ב-standard C library, נגיד, היא באחד מן הספריות של C,
והיא קוראת ל-Write, שהוא System Call. ואתם רואים בצד שמאל, כתוב שם User Mode, Kernel Mode. זאת אומרת, התהליך שלי, היא רץ, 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 ואז היא מגיעה ל-Printf. Printf מגיעה ל-Standard Library, וקורא את ה... כאילו, מפעיל את הפונקציה, ומיד התוכנית שלי חייב להיות במצב של Kernel Mode, כדי לעשות את ה-Write האמיתי, כאילו לכתוב על המסך, אני צריך להיות במצב של מערכת הפעלה. אז אני הופך ל-Kernel Mode, אני עושה את ה-Write, ואז אני חוזר ל-User Mode, שאין לי הרשאות לכתוב למסך שוב. אז זה הרעיון של קריאות מערכת וכל הסוגים שלהם. אז להתראות עד שבוע הבא.